אני אקפיא את הכוכב. אנחנו לא הולכים לשום מקום אחר. פיקוללה זה הכוכב שלנו. זה הבית שלנו. אז תמצאו לכם בית אחר. כי אם מחר באותה שעה עדיין תהיו כאן, אני אקפיא גם אתכם. אנחנו לא הולכים לשום מקום אחר. אנחנו גם לא פוחדים ממך. ואתה יודע למה? למה? כי אני קראתי ל3 גיבורים שיבואו לעזור לנו. גיבורי האור. מתי בדיוק הם צריכים להגיע? בכל רגע. בכל רגע? בכל רגע. בכל רגע? נו, אז איפה הם? נו, איפה הם? איפה? אני קראתי להם לבוא לעזור. גיבורי האור. גיבורי האור, איפה אתם? ילדים, עזרו לי לקרוא להם. גיבורי! יותר חזק! גיבורי! מה זה שם למעלה? הנה הם! גיבורי האור! וואו! אני קראתי להם. איך אני זה? אני מתרגש. וואו. איך שבאו התחלתי להזיע. שלום. שלום. וואי, הגעתם בדיוק בזמן. הנה, זה האיש שבגללו קראתי לכם לבוא לעזור לנו. מר קר. הוא רוצה שנעזוב את הבית שלנו. הוא רוצה להקפיא לנו את הכוכב. עכשיו נראה לך מה זה. פיקו, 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 פקה, פקה, פום. פיקו, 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 פקה, פום. אתה החומוס שרוצה להקפיא ליצורים החמודים האלה את הכוכב? תתייבש לך! נו! פויה! באנו לעצור אותך! יורד הרס! ארצה. תקשיב לי טוב, ארטיק בטעם קוקוס. אני נותן לך הזדמנות אחרונה לקחת את כל הקרח שלך ולהסתלק מפה. לא רוצה. אני סופר עד 3. לא פחד. 1, 2, 2.5? 2:45! 2:45. יובל, זה אותו דבר. 3:15. בולבל, זה עבר כבר. עברתי את זה כבר. אני לא זז לשום מקום. אז אתה לא משאיר לנו ברירה? נצטרך להשתמש בכוחות המיוחדים. דוד חיים, בבקשה. אבל למה תמיד אני ראשון? אתה הבכור. טוב, תכף תראו איך בעזרת כוח המחשבה אני מסלק אותו מכאן. למחשבה יש כוח גדול, ואיתה אפשר לעשות הכל. מה זה? זה לא עובד! בגיבורי האור אחד זה עבד! מה? אתה. בבקשה. לא, אתה. בכבוד. אשריך. במחילה. עננו. ימשיך כבודו. יעמוד החתן ויברך, טוב נו, מה? מה? 3 יוצא 1. למה דווקא אני? מצווה. בסדר. אני שולטת במזג האוויר. אני אוציא קרן שמש שתמיס אותו. קרן שמש. קרן של חום.
לא לדאוג, לא לדאוג, לא קרה שום דבר, הכל תחת שליטה, להתפזר, אין מה לראות. אין מה לראות. אני יודע, אני אעצור את הזמן ואהפוך אותו לחביתה מקושקשת. זמן, עצור! זמן? מה? זה לא עובד. מה קורה פה? אני אגיד לכם בדיוק מה קורה פה. תכירו את אבן הקור. אבן הקור? אבן הקור לקחה